הגענו לכאן לבית המשפט כדי לומר לממשלת ישראל לא נאפשר את הרחבת בזן. במשך 3 שנים עררתי כנגד ההרחבה הזאת והצלחנו לצמצם אותה ל-5%, אבל 5% זה אומר עוד זיקוק לתושבי חיפה, עוד זיקוק, עוד זיהום, לזה אנחנו לא מוכנים. אין תירוצים חוץ מזה שיש פה קשר הון שלטון. קשר הון שלטון. הון שלטון. הרחבת בזן לא צריכה הייתה להיות מאושרת מלכתחילה ולא הייתה צריכה להיות מאושרת גם בצמצום שלה. בזן היא הגורם המזהם ביותר בישראל. תושבי מפרץ חיפה צריכים להפסיק לחיות תחת זיהום האוויר הזה. שאנחנו לא רוצות שירחיבו פה את המפעלים, חשובים לנו החיים שלנו, החיים של החברים שלנו, של המשפחות שלנו. הבריאות שלנו זה מעל הכל. אנשים שלא גרים שם לא יודעים כמה זה מסתכן ולא מודעים כנראה לאחוזי התחלואה, כמו שהוא אמר מקודם, והם מאוד מאוד גבוהים וזה רק עולה משנה לשנה, וההרחבה הזאת יגרום ליותר אחוזי תחלואה. שאני לא חושבת שאין שום מחיר, אין שום תשלום של כסף שיכול לבוא ולהצדיק את החיים שלנו.